לאחרונה אנחנו שומעים המון על מה שקורה עם הסורים והדרוזים, אז ציבור ביקש ממני לספר לכם קצת מי זה הדרוזים, מה הקשר שלנו עם הדרוזים, ועל הקשר האישי שיש לי עם הדרוזים. בדת הדרוזית יש אמונה מאוד גדולה בחיים לאחר המוות. יש להם המון סיפורים סביב גלגולי נשמות. ברוך השם זכיתי להכיר את העדה ואת מנהיגיה ממש מקרוב. הדרוזים זה דת אזוטרית שהתחילה לפני למעלה מ-1000 שנה עם בן אדם שהגיע מאזור איראן והגיע למצרים, ושם הוא התחיל לפתח את הדת החדשה שלו, שבעצם זה היה דת של אמונה בכל אחד, שבעצם הלך על הקו של אחדות הוויה עם כל מיני אלמנטים פילוסופיים אחרים כמו סוקרטיס ואחרים. הדת היה פתוח במשך 21 שנים למאמינים חדשים, ואז בעצם נסגר, ועד היום אי אפשר להצטרף לעדה הדרוזית, ורק בגיל יחסית מבוגר שבן אדם מוכן לקבל לעצמו את כל התנאים של הדת נחשף בעצם הספרים הקדושים. ככה זה נשמר במשך למעלה מ-1000 שנים. מקום התפילה של הדרוזים נקרא חילווה. בתחילת דרכם סבלו המון מרדיפה, מאות אלפים נהרגו בגלל שדבקו בדת שלהם, וככה בעצם תוכלו לפתח את הנושא הזה שהם חייבים להגן על עצמם ולנדוד צפונה ממצרים לכיוון הערים שבצפון, אזור לבנון, סוריה, לגור על הפסגות הגבוהות, כדי שהם יוכלו להגן על עצמם ולראות את הכפרים של אחד של השני. אם יש איזה בעיה יוכלו מיד לחלץ לעזרת אחים שלהם בכפרים שם. זה מעניין שלפני קום המדינה שהיו כל מיני עימותים בין הדרוזים לבין חלקים האחרים בסוריה ולבנון, תמיד הם ידעו שאת הבתים של היהודים מדלגים עליהם, ואף פעם לא היה עימות בין הדרוזים ליהודים, ותמיד הם היו בשכנות טובה גם לפני קום המדינה. בסביבות 1950 העדה הדרוזית בראשות האבא של מי שמנהיג היום את העדה חתם על ברית דמים עם מדינת ישראל. זאת אומרת שהם נהיו שותפים מלאים במדינה. מעניין כי בשנות ה-50 המוקדמות לא היה פה יותר מדי במדינת ישראל, היה פה צנע, היה מצב מאוד קשה, אבל השייך טריף ראה בעיני רוחו מה שהולך להיות כאן, והוא החליט שהוא בעצם עושה את הברית דמים הזה, ואפשר להסתכל אחורה ולהגיד שזה מדהים שהוא ראה בעיני רוחו בעצם את הצעד שהוא עשה, שזה הצעד הנכון. לכן ברוך השם היום כשאנחנו שמענו את הבשורות הקשות שיוצאות מסוריה, ברוך השם היום הם לא לבד, ברוך השם אנחנו עמדנו לצידם. אנחנו כמובן שולחים את התנחומים שלנו על האובדן שהם עבדו